שם את התרגיל חן ירש של הבן הרגליים ומאחורי הגן הלוך, חזור צא רואה זה בן הרגליים מאחורי הגן הפליטי בטח תגיד ירגיע הוא יגיע לגרות הוא ישנה את זה בואו נראה Yeah.
ניצן, תסתכל עליי תוך כדי שאתה עושה את זה. ראשון פה על קשת השלוש, לא סליחה, פתוחה לכתוב. תעמוד שני עם כדור אחד, שני עם כדור אחד, שלישי. אנחנו עובדים בצד ימין. זוכרים את השתיים חזרה אחד, שתיים חזרה אחד, שתיים חזרה אחד, אבל ההתחלה היא בסוף, אחרי השתיים חזרה אחד, שתיים חזרה אחד, מסירה של יד שמאל, ורצו לדרך בין הזמן. נועם, בוא נזכר. צאת.